שלום ומבורך, שבת שלום ומבורך, שבת שלום, עם ישראל חי, פסח כשר ושמח לכל עם ישראל, עם ישראל חי, ברכה, ברכה. חכה רגע, תקשיב עכשיו. עשה לי ברכה, הנה אתה בפייסבוק. יתברך הקדוש ברוך הוא בכל העולמות, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו, מי שברך אבותינו קדושים טובים, אברהם יצחק ויעקב, יוסף משה ואהרון, דוד ושלמה. הוא יברך את חברנו, ידידנו ורענו, הזמר הדגול שהיה ועבר לאיש העסקים, בן מרים. אמרתי? מה אמרתי? אני עייף, מה אמרתי? דביר בן מרים, נכון? מה אמרתי? דביר בן מרים. אמרתי? עוד לא, עכשיו. הוא יברך את חברנו ידידנו דביר בן מרים. אנא אל נא רפנה לו, אנא אל נא רפנה לו, שהקדוש ברוך הוא יסיר מעליך כל גזרות קשות ורעות. תנצל מכל פגע ונגע, מכל קנאה, מכל שנאה, מכל עין הרע, מכל מיני בלבולים, מכל מיני חלומות רעים וקשים, מכל מיני אנשים רעים, מכל מיני אנשים סוטים, מכל שונאי ישראל, מכל הבישים, מהנשר האדום, מהפנתר השחור, מהזדין אל קסם, מהזדין אל אומו, אבו איסה, אבו מוסה, אבו סוסה, אבו קוסה, אבו עלה, אבו ירד, אבו מאזן, אבו שוקרי, אבו חומוס, אבו תחינה, אבו שקשוקה, אבו חיירה, אבו שומם, אבו בטיח, החמאס, שמעה, אבו שולץ, אבו רבינוביץ', כל שונאי ישראל, אבו שוקרי, אבו זוזו, אבו ענטר, כל המזיקים, מימינך מיכאל, משמאלך גבריאל, מלפניך אוריאל, מאחוריך רפאל, ועל ראשך שכינתל, בתך בהצלחה וכל אשר תעשה, אשר תעשה תצליח, אשר תעשה תצליח, ותזכה לאהבת ישראל, תזכה לקדושה וטהרה, תעלה מעלה מעלה ביראת שמיים, תזכה לכל הישועות, ותצליח, ותרוויח, ותשב על השטיח, ותאכל אבטיח, ותביא את המשיח. שבת שלום ומבורך, שבת שלום ומבורך, שבת שלום ומבורך, שבת שלום, שבת שלום, פסח כשר ושמח, אחד אלוהינו, אחד. אשתא בגלה ונאמר אמן.